איך אפשר להגיד משהו ולחשוב על שני דברים בזמנים? איך אפשר? בוא תסביר את הפנימי. להסביר מה זה. בוא ננתח. איך אפשר להגיד משהו ולחשוב על שני דברים בזמנית? זו שאלה פנימית יפה, כי אני מסתכל, איך נוצר יש מעל? לא, רגע, חכה. עוד פעם, שאלת, איך אפשר להגיד משהו ולחשוב על שני דברים בו זמנית? נכון? כן. אתה מבין למה הוא שואל את זה? בגלל שמה שדיברנו בהפסדה, אבל בוא ננתח את מה שאמרת. אתה שאלת את השאלה בצורה לא אמיתית. אני אסביר לך למה, לא, אני אסביר לך, זה כבר אנחנו מכירים, אני אסביר לך משהו אחר. אתה אמרת, איך אפשר לומר משהו ולחשוב על דבר והיפוכו בו זמנית? זה מה שאמרת. עכשיו, השאלה שלך משתמע דבר לא נכון. מה משתמע מהשאלה שלך? שלחשוב על דבר והיפוכו בו זמנית זה אפשרי אם לא אומרים את זה. הבעיה שלך זה רק איך להגיד את זה. אתה אומר, איך אפשר לומר דבר ובו זמנית לחשוב על דבר והיפוכו? אבל השאלה הזאת היא לא נכונה, כי בעצם יש בתוכה אמירה סמויה. אתה בעצם אומר, תראה, לחשוב על דבר והיפוכו אני יודע, רק אני לא מבין איך אני יכול לדבר כשאני חושב על דבר והיפוכו. לא, אז תשאל, איך חושבים על דבר והיפוכו? למה אתה שואל איך אני יכול להגיד ולחשוב על דבר והיפוכו? תשאל, איך אני חושב על דבר והיפוכו? איך מה? איך אני חושב על דבר והיפוכו? לא, אתה מבין מה אני מסביר? אתה תתרכז איתי רגע אחד, אתה שאלת שאלה לא אמיתית, לא שורשית. אתה לקחת דבר ועטפת אותו בשקר. השאלה הפנימית, כאילו אתה אומר, תראה, איך אני יכול גם להגיד משהו וגם לחשוב על דבר והיפוכו? לא, אני אסביר את השאלה קצת יותר, זה כאילו, כשאתה אומר לי לחשוב על משהו ועל ההיפוך שלו, אתה לא מקשיב. אתה לא מקשיב. אם אתה אומר לי משהו... אתה יודע מה הוא צודק, כאילו מה זה משנה מה אתה מוציא? לא יכול לחשוב על זה שניהם בעצם. יפה, ברגע, לא, אבל אתה צריך להבין. כשאתה שאלת משהו אחרי, זה מה שאני עושה להצביר. אתה אמרת, איך אני יכול לומר משהו, ותוך כדי שאני אומר אותו, לחשוב גם על ההפך שלו. איך אני יכול לחשוב על שני הצדדים? כן. עכשיו, השאלה הזאת היא לא נכונה. למה היא לא נכונה? כי זה כאילו משתמע שאתה אומר, תראה, לחשוב על שני הצדדים אני יכול, רק איך אני יכול להגיד? כאילו, הלומר הוא לא קשור, הוא עוטף, הוא רק מבלבל את המחשבה. כשאמרת איך אני יכול לומר משהו, בלבד את עצמך, זה לא קשור איך אתה יכול לומר. כי ישר כשקפץ לי, אתה שואל, תגיד לי, איך אני יכול גם לומר וגם לחשוב על דבר מפוחו? עכשיו רציתי להגיד, רגע, אבל לחשוב על דבר מפוחו בלי לומר, אתה יכול? כאילו, תחשוב על דבר מפוחו וכבר תמצא את הדרך לומר. אתה מבין? זאת אומרת, השאלה, מה אתה מבין מה אמרתי? הבנתי שזה קודם כל, שאלתי בהנחה שאני חושב על דבר מפוחו בו זמנית. ואז שאלתי את זה. אתה כאילו אמרת השאלה, אתה יודע מה השאלה? גם דבר מפוחו וגם לומר? זה אפשרות. לא חשבתי, אוקיי. אבל דבר מפוחו בפני עצמו זה בסדר. ולומר דבר זה בסדר. אבל זה לא. אני אגיד לך למה שאלתי את זה, כי אני נראה לי ככה. שאלת את זה כי לא היית מרוכז, זה הכל. אל תתמך. שאלת את זה כי לא היית מפוקס, מה אתה באמת רוצה לשאול? גם נכון. אבל רגע, אבל לפני כך אני חשבתי... כי לא הסתכלת על הפנים, תראה. לא, דיניתי את זה. אתה ברמה העובדתית, אתה ברמה העובדתית, רצית להיות מסוגל לומר משהו, ובו זמנית לחשוב על דבר מפוחו, זה מה שרצית. ולכן שאלת איך אני אומר, וחושב על דבר מפוחו. אבל אם היית מתפקס, פנימה, בודק, אבל מה, איפה שורש הבעיה? האם שורש הבעיה הוא בקונפליקט של בין מה אני חושב לבין מה אני אומר, או שורש הבעיה הוא בזה שאני אפילו לא יכול לחשוב על שני ההפכים? נכון. וזאת בעצם התשובה. מה זאת אומרת זאת התשובה? אם לשאלה ששאלת, אתה שאלת איך אני יכול לומר משהו, ותוך כדי שאני אומר אותו לחשוב גם על הדבר והיפוכו שלו. זאת התשובה. אם תצליח לחשוב על דבר והיפוכו, אז במילה גם תהיה מסוגל לומר אותו, ובו זמנית לחשוב על דבר והיפוכו. אתה שאלת, איך אני יכול גם לומר
צריך לעשות ככה וככה, וגם בו זמנית לחשוב בראש שלי שגם צריך וגם לא צריך. תשובה, אם באמת תחשוב שגם צריך וגם לא צריך בו זמנית, אז גם תמצא את הדרך להגיד שצריך או שלא צריך, ובו זמנית לחשוב שצריך ולא צריך. ואז תהיה השאלה, כן, אבל איך אני יכול לחשוב שגם צריך ולא צריך בו זמנית? אני הבנתי ש... כאילו, איך אפשר עכשיו לסתם דברים בבת אחת, אני אומר. מה הסברתי? שהשאלה היא בכלל, העניין בכלל לא קשור לדיבור עצמו. הדיבור יצא, לא יצא כרגע, לא הבנתי. יותר העניין הזה של לחשוב דבר שכוחו בו. לא, אבל מה התשובה למה שאתה שאלת? אתה בהתחלה שאלת איך אפשר לומר דבר, איך אני יכול לומר, תדע לך איך אני יכול ללכת לאכול, ובו זמנית גם לרצות לאכול וגם לא לרצות. אבל זו בעצם השאלה. איך אני יכול גם להגיד אני רוצה משהו, וגם בו זמנית להגיד אני גם רוצה וגם לא, זאת השאלה. נכון? זה מה ששאלת. אז איזה תשובה עניתי לשאלה הזאת? עניתי תשובה לשאלה הזאת. עוד פעם, אז אולי כספסתי. הוא שאל, את מבנת מה היה? אני לא מבין את זה. מה הוא שאל? הוא שאל איך אני יכול גם ללכת לאכול, וגם בו זמנית לחשוב שאני גם רוצה, לא. וגם לחשוב שאני רוצה ולא רוצה. גם להגיד אני רוצה להרוויח כסף. גם אני רוצה להרוויח, ולחשוב איך אני גם רוצה להרוויח וגם לא רוצה להרוויח. יפה. זה משהו שאני אומר, מה אני הייתי תשובה לשאלה הזאת? אתה מסכים שזה מה ששאלת? אתה שאלת איך אני יכול להיות בנפרדות, ופה זמנית לחשוב על שני הפכים. זה מה ששאלת? רגע, נראה לי פה שאני, לא יודע, אולי, נראה לי שאני תפרופית. כאילו נראה לי כאילו אולי שאתה מתכוון, כשאני מדבר ואני שומע בראש שלי גם את ההפוך שלו? תקשיב. אני מנסה להבין על מה אתה מתכוון. אתה שאלת שאלה פשוטה. איך אפשר להזדהות עם צד בכל, איך אפשר להסתכל על צד אחד של המטבע ובו זמנית לראות את שני הצדדים? זה מה ששאלת? זה בעצם מה ששאלת. כן, אוקיי. למה בערך? זה מה ששאלת, לא? איך אני יכול להסתכל רק על צד אחד ובו זמנית להסתכל על שני הצדדים? זה מה ששאלת. אוקיי. נכון, זה מה ששאלת? אז מה עניתי תשובה לשאלה הזאת? לא זוכר. אז אני, לא שאתה לא זוכר, אתה לא הקשבת. אתה כבר היית במשהו אחר. אוקיי. אני הסברתי תשובה. אם תצליח להסתכל על שני הצדדים בו זמנית, אז גם תוכל תוך כדי שאתה מסתכל על שניהם בו זמנית, להסתכל רק על צד אחד מהם. מה הבנת? שהבעיה שלי שאני מסוכן להסתכל על שני הצדדים בו זמנית. מה שאלת? שאלתי האם אני יכול, מה, מהתחלה? האם אני יכול... לא שאלת האם, שאלת? איך? אל צריך אותה תמים. לא, איך רצה לי האם, נו מה? איך אפשר לדבר ותוך כדי לחשוב על דבר מפחור בזמן? לחשוב שמה שאני אומר זה נכון ומה שאני אומר זה לא נכון בו זמנית. יפה. ומה התשובה לשאלה הזאת? אמרת שכשאני... אני חושב. תמתין, למה אתה לא מרוכז? כי אתה כבר רצת לשאלה הבאה, ואתה לא מקשיב, ואני מסביר לך. תשכח את השאלה, תנסה להבין מה אני מסביר לך. תרגל לי שתבין את מה צורת החשיבה. מה שאלת? שאלתי איך... בוא נשאל, איך אני יכול להיות בחיפה, ובוא זמנית להיות גם בחיפה וגם בנהליה. אוקיי. זאת בעצם השאלה, נכון? ומה התשובה לשאלה הזאת? אני מסביר לך את התשובה. אם תצליח... להיות גם בנהריה... אז תוכל להיות גם רק בחיפה, ובו זמנית גם בחיפה וגם בנהריה. הבנתי. זאת התשובה למה ששאלת. הבנתי. מה הבנת? שאם אני אוכל להיות גם וגם... אני יכול להיות רק, או גם וגם. לא, אז תוכל להיות רק? לא, מה אתה שאלת? אתה לא שאלת איך אני יכול להיות רק. לא, אמרת לי איך אני יכול להיות... אתה שאלת בהתחלה, איך אני יכול להיות רק בצד אחד, ובו זמנית להיות בשני הצדדים. כן. אז מה אני עונה לך? שאם אני אוכל, אם אני אוכל להיות בשני המקומות בו זמנית, אז אני יכול להיות גם רק. אז גם תוכל להיות... אם תצליח להיות פה ושם בו זמנית,
אז, גם, אז גם תוך כדי זה גם תוכל להיות רק באחד מהמקומות. יפה, זאת התשובה למה ששאלת. ואז מה השאלה בעצם עכשיו? איך מגיעים להיות בשני הצדדים? יפה, אבל אתה צריך להבין, כי למה ששאלת קיבלת תשובה. נגיד, כשאתה יושב עם עצמך ואומר, רגע, איך אני יכול גם להגיד משהו וגם בו זמנית לחשוב על דבר מפוחו? תשובה, שאלה, תשובה, אין בעיה. על דבר מפוחו אתה כבר יכול לחשוב. תחשוב על דבר מפוחו, תאמין לי, אתה גם תוכל להגיד אחר כך משהו. אז איך חושבים על דבר מפוחו בזמנית? יפה. על ידי דבר שנקרא, יש דבר שנקרא דבר מפוחו במילה אחת. קוראים לזה אמת מוחלטת. מוחלטת. אמת מוגדרת, יש אמת מוחלטת ואמת יחסית. דוגמה, יש פה, בוא ניתן דוגמה, שנמחיש. נגיד, מה יש על הקיר שנמצא מולך? מה יש על הקיר שנמצא מולך? טלוויזיה. יפה, עכשיו, מה יש על הקיר? עכשיו, אם אני שואל, מה האמת? מה נמצא מולך? טלוויזיה, מה נמצא מולך? תמונה. עכשיו רגע, איך יכול להיות? אבל אתה אומר טלוויזיה, היא אומרת תמונה. איך יכול להיות? מה זאת אומרת? מישהו פה משקר. לא. אבל זה נמצא מולי, זה נמצא מולך. זה אמת יחסית שלה, זה אמת יחסית שלי. זה יחסית. ביחס לאיפה שאני נמצא, זה מולי. ביחס לאיפה שהיא נמצאת, זה מולה. זה נקרא אמת יחסית.